מה, אני בדיוק קונה חליפה, יש לי איזה אירוע. אתה תבוא אליי. אני בא לך בדיוק, משהו יזונגלר, אבל... ברור, לא. אתה 54 ז'קט, נכנס בין 42 ל-44, צריך תיקון. מה עם הצמיג? אין צמיג? כן? עובד עליו. בסדר. גיא, אני גד. גד. כן. אתה תמדוד. קטן גדול, אנחנו מתקנים לפי הגוף, עושים הכל. טוב, אני אוהב את זה יותר. כן, אני גם חושבת שזה יותר מהמם. מהמם, אתה נושם? כן. אחלה, שיהיה במזל. מה עם האחות של החתן, הכל מוכן? עובדים על זה. אני מאוד מרגשת, אמא שלנו נפטרה. זה הדבר הכי חשוב שהיא בקשה מכולנו לפני, לשמור על גיא. אני חושב שהוא מתחתן ועשי מבחינתנו בכלל. בטח. הוא הקטן? כן. כל הכוח יש לו את הסיפור שלו. היי, מיד יגיע אבא לפארקינג, ייקח לכם את האוטו. כן, אוקיי? האופנה של הגברים זה כמו חבית. ממלאים אותה, שזה מתמלא הופכים. אז חוזרים למה שהיה. לגבר אין שינויים מהותיים. אתה רואה מישהו עם שלושה כפתורים, מה אתה אומר? אין לי מה להגיד לו. אני גד בן לולו, בן 62 מהרצליה, נשוי, אב לשלושה, ויש לי שלושה נכדים. מוכר חליפות כבר 35 שנה. במהלך הקריירה שלי, אני חושב שעברתי את ה-20,000 חליפות שמכרתי. אנחנו עושים טוטל פיט לכל הטוטל לוק. אבא שלי היה חיית, תופר חליפות. אני יכול לזהות מוצר במבט, יודע להבדיל בין בדים במישוש. כל האזור הזה מחמיא לך. לא משמינה אותי? לא, לחם משמין. בגדים לא משמין. הוגו בוס, דולצ'ה גבנה, ארמני ורסאצ'ה. זה קנאלי. חליפה מספר אחד, נע בין 6-9. זה הצעקה האחרונה של ארמני, זה טוקסידו. כמה זה עולה? 6. פעם הלכו מה שנקרא פדלפון, מנג'טים, אבל זה יחזור. כן? כן, בטח. היום הולך כפתור אחד ושני כפתורים בלבד. מכנס צמוד, קצר, כמה שיותר צמוד. אני רק לקנות אותה ארמני, אני בא. ברגע שאתה מודד זה 50% מחירה. אבל זה לא יותר מדי צבעים כאילו? לא. דבר שלא יותר... שתי שורות של כפתורים. בואי נראה עד הסוף. גם במקרה הזה, האמא קובעת. היית מיד קובעת. הוא רוצה לחשוב על משהו בעיר. כאילו כביכול כזה, אבל... כאילו בעיר. כאילו. אבל אני חושבת שזה בעיר מדי. בואי נראה עוד גוונים, בוא. מי מחליט בדרך כלל, גברים או אנשים? לרוב הן. אין, אה? תכלס אתה... כן. אין שולטות, אה? האימהות או הקלות? גם. זה אותו... גבר אין לו מילה, לרוב לא. אתה לא אוכל? מה אני אעשה? אנחנו בשבוע שאנחנו לא נפגשים לפני כן. כן. עכשיו אתה מדידות אחרונות? מה זה? לא, הוא בא לבחור. שבוע לפני? אתה אמיץ, אה? כן. זה יתרון של חתן על הכלה. חתן יכול לבוא לפה באותו יום לקנות. היי יעקב, זה לחנות, כן. שבאים להתלבש. חתנים מרימים לחיים. חתן מקבל את הדרינק הראשון. כן, שהם באים. לפני שהוא יוצא. כן. פולסה ב-4,000 שקל. זה אור. ופה יש לך פיליפ לן שעולה 2,000. טישרט ב-2,190 שקל? אהה. מי יכול להרשות לעצמו כזה דבר? מי שלא עובד.